הנה זכינו זכות גדולה, יום מתן תורה, קבלת התורה על הר סיני, חג השבועות, יום רביעי, ישרו חג, יום חמישי, אחר כך הכנה לקראת שבת המלכה, זה שבת פרשת נשא. איזה פלא פלאות, איזה זכות גדולה, להראות לקדוש ברוך הוא החיבה והאהבה הגדולה לתורה שקיבלנו אותה, ואז אנחנו הולכים. קודם כל, דבר ראשון, לפני שנגיד את החיבה הזאת הגדולה במתן תורה, כתוב שם, ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם. משה רבנו לקח ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אומר רב שלמה לוינשטיין, אומר, יש מושג 24/7 אצל הגויים. הם פותחים חנויות, יש להם איזה חנויות שהם פותחים 24 שעות 7 ימים. אומר, אצל עם ישראל צריך את הפסוק הזה, ויאמרו כל העם, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זה צריך 24 שעות, 7 ימים, כל רגע ורגע, לעשות את דבר השם. רגע, רגע. כל אשר דיבר השם, כל הזמן הפסוק הזה יזרום לנו בדם. מקבלים עלינו אל אותו יתברך. כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. איזה זכות זאת. קיבלנו, יש דבר כזה? מקבלים את התורה על הר סיני, ירד הקדוש ברוך הוא על הר סיני ונתן לנו את התורה, באיזה אהבה, באיזה חיבה. אומר, תעסקו בזה, אתם מסודרים, ונתתי גשמכם ואיתם, ונתן הארץ יבולה, ועת השדה ייתן פריו, כל מה שאתם צריכים תקבלו, וזה טוב לבן אדם, זה טוב לו בעולם הזה, זה טוב לו לעולם הבא. איך הנשיאים, הנשיאי ישראל, איך הם הקריבו את הקורבנות, זה פלא פלאות. זאת חנוכת המזבח ביום משך אותו, מעת נשיאי ישראל. יש במדרש רבה, אמר רבי שמעון, מה אתה אומר מעת נשיאי ישראל? אומר, היה קורבן כולם שווה, כל אחד כיוון מדעתו, מדעת עצמו, ברוח הקודש, שהיה קורבנות שווים, הם לא התייעצו ביניהם, כל אחד בדיוק אותו קורבן הביאו. איך זה? כל אחד כיוון בדעת עצמו, שווים בין באורכן, בין ברוחבן, בין משקלן, הכל אותו דבר. לכן כל אחד יקריב מעצמו, והתורה אומרת, תמנה לי את כל אחד ואחד, מפרטת את כל קורבן של נשיא ונשיא, לא יקריב אחד מהם יותר על חברו. פלא פלאות. עד כדי כך אומרים רבותינו, היה אחד מקריב יותר משל חברו, לא יכולים להקריב אותם בשבת. והנשיאים הקריבו את זה ביום שבת. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם חלקתם כבוד אחד לשני, והכל באהבה מכל לבכם, אני חולק לכם כבוד, שתקריבו ביום שבת. לא יהיה הפסק בקורבנכם. איזה פלאות. אחדות. נעשית בעם ישראל, איזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא. זה האחדות הזאת. ולכן, הנה עכשיו זכינו. ביום הקדוש הזה, יום שבת של פרשת של נשא, איזה שבת, לאחר קבלת התורה, שכינו. זה, למה זה שבת חשובה כל כך? כי השבת של אחר קבלת התורה, עם ישראל, נכון, נצטוו לפני במעמד הר סיני, ככה כתוב בספרים הקדושים. לכן שנצטבו לפני מעמד הר סיני, נצטבו על השבת. דינין ושבת במראה הפקוד. כבר נצטבו על זה במראה, אבל לא לכל פרטיה בדיניה. איסור תחומים, איזה איסורים של שבת. אבל לא כל הפרטים של השבת. באותו שבת, באותו זמן שעם ישראל קיבלו את התורה, איזה שבת עשו? בפרט לדעת אבן עזרא שקיבלו את התורה ביום שישי, איזה שבת היה שעם ישראל קיבלו את השבת. השבת הזאת הייתה במלוא מובן המילה פעם ראשונה
שמרו עם ישראל את השבת בכל פרטיה בדקדוקיה. לכן זה שבת הזאת, זה היה שבת נסו. איזה זכות גדול זה. ולכן יש בה את ה... איך אומרים? הפרשה הכי ארוכה. יש בה קאו פסוקים, כמו כבר דיברנו על זה. כמעניין צוף. צוף דבש. איזה שקידה, איזה מתוקה מדבש ונופי צופים. כמעניין צוף. פסוקים יש בה. אותו דבר הכי ארוך בזוהר, זה פרשת נשא. הכי ארוך במדרש, זה פרשת נשא. שולחן ארוך. הסימנים הכי הרבה שיש סימנים שולחן ארוך, זה ללכות שבת, בתחומין, בעירובין. כל זה עניין של שבת. כל זה הכי ארוך. יש בו קע. אם הכולל קעו. פלא פלאות. מה זה? איך? גם בתורה שבעל פה יש צוף. צוף דבש של התורה שבעל פה. עכשיו בדיוק בדף היומי, עוד 10 ימים נתחיל מסכת בבא בתרא. יש בה קעו דפים. זה הצוף שבתורה שבעל פה. יש צוף בתהילים. מה הצוף בתהילים? חוף יוטט. יש בו דבש מנופי צופים. חוף יוטט. וכן הלאה. זה איזה זכות שזכינו לקבל מן השמיים. נופי צופים. זה פלא פלאות. אמרתי לכם כבר מה שאומר. הבן איש חי. הוא אומר כל זה בשביל להכניע את הסמך מם. בדרך כלל הסמך מם לא קוראים לו בשמו. אלא מה קוראים לו? קוראים לו פלוני. אומר פלוני, פי 80. למד, 110. וב, 116. יוד, 126. ועוד נון, פלוני, בדיוק 176. זה הסמך מם. איך מוצאים יצר הרע מאיתנו? בראתי יצר הרע. איך תגדלו? נתתי נס להתנוסס. הוא אומר, בראתי לו תורת תבלין, פלא פלאות, פלא פלאות. ואותו דבר, איך יעקב אבינו נלחם בעשיו, וישלח מלאכים לפניו, גם את הקעו. זה להכניע את הקליפה הזאת. ככה, אותו דבר שעם ישראל עברו, התיימסו בזכות מה? איך כתוב שם? נשפת ברוחך, כי שמו ים. כי שמו ים גם כמתחייה קעו. כל זה להכניע את הקליפה הזאת. את הקליפה הגדולה שאנחנו צריכים אליה. צריכים להכניע אותה. זה העבודה. בעזרת השם. אז בעזרת השם, הנה. עכשיו מגיעים, אין דבר יותר טוב אחרי כל קבלת התורה בפרשת נשא. בעלותך אדבר אל אהרון ואמרת אליו. בהעלותך את הנרות אין מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מהמנורה של בית המקדש היה נמשך אור רוחני, אור הגנוז כולו היה במנורה של בית המקדש, היה מאיר האור הזה את הנשמות של עם ישראל. היום אין לנו המנורה הזאת שקדש אותנו, אבל כל האור הגנוז גנוז בתורה הקדושה. על התורה צוותה ובמתכונתה לא תעשו לכם. איך אנחנו נזכה? על ידי שנתקן את המידות של צורת המנורה. המידות שלנו. בעלותך את הנרות, תורה נון, רבותינו אמרו. נגיע לתורה, למענת נותני שערים, צריך לקדש את הנרות. לקדש את עצמנו. בפרט עכשיו מתחיל עונת הקיץ, ויש ברחובות מראות נגעים בעוונותינו הרבים. צריך לנו את הצניעות הגדולה. מה נעשה? באיזה קשה אדם בנצפני שיוצא לדרך צריך להתפלל שהשם ישמור אותו, שמור לו את העיניים שלו שיהיו קדושות, שמחשבה שלו תהיה תהורה. איך הוא יכול ללמוד תורה? שיהיה קדושה. לפני אותיות תורה יש אותיות קדושה. בשביל לקבל את התורה צריך קדושה. איך אנחנו מקדשים את החושים שלנו? כל אדם יש לו 7 נקבים בראש, שהם בהם 4 חושים בנקבים האלה, שבהם אדם מתקדש. 7 נקבים האלה
הם כנגד שבעת קני המנורה. זה המנורה שבגוף האדם. הנר האמצעי זה הפה. הפה, שם לומדים תורה, זה העיקר של הנר. הפה. יש לו שני נקבי החותם קרובים לפה. שני הנקבי החותם. אחר כך שני נקבי העיניים. הנה זה הנקבים, הקנים שממש קרובים לפה, ואחר כך העיניים, ואחר כך זה האוזניים. בהם הנקבים האלה, הם ניזונים ומהירים מהנר האמצעי. מה זה הנר האמצעי? זה הפה. מה הוא מדבר? דברי תורה. כל עמל אדם לפיהו. והם משמשים לארבע חושים. ראייה, שמיעה, ריח ודיבור. כנגד ארבע אותיות הוויה. בקיבעו החושים, האדם מקדש את עצמו. ואז אם הוא מקדש את עצמו בארבע חושים האלה שהם כנגד ארבע אותיות הוויה, הוא מייחד שם הוויה ברוך הוא. איך זה הולך? האדם עצמו, אדם, כמתריה 45. א' וד' זה 5. ומ' 45. ראייה, רש זה 200, ואחר כך יש עוד 16. זה 216. שמיעה זה 425. ריחה 219. דיבור 222. כל זה תחבר אותם, יהיה 100,128. כמניין, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בפסוק הזה, מייחדים שמו יתברך, את ארבע אותיות הוויה, מייחדים אותם, וממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו, על כל עבר ועבר שלנו. לכן צריך האדם לעשות משמר מעל משמר. על הנרות הללו קודש. אין לנו רשות להשתמש בהם, חס ושלום, מדברים בטלים, לשטויות והבלים. אלא דבר. מה זה דבר? הנהגה. ידבר עמים תחתנו. מדברנה דאומתה. הם, הראש הוא המנהיג של כל האיברים. לכן הכל זה בראש. אתם יודעים מה שאמרו רבותינו, יש ארבע קליפות קשות. שניים זכרים, שניים נקבות. בקליפה, הכלי הנקבה יותר חזקה, הנקבה יותר חזקה מהזכר. הסדר שלהם, פלונית, למד יוד, למד יוד תף. ומי זה השר שלה? זה אדום, נקרא סמך מם. אחר כך זה המחלת, זה הזכר של השר של ישמעין, והשר של ישמעין קוראים לו רעב. זה ראשי תיבות למור. למור זה למד יוד, למד יוד תף, זה למד. א' זה אדום, שר של אדום, ב' מ' אחר כך, אלמור, מ' זה מחלת, ורס זה רעב. איך אדם יכניע אותם? וידבר, דבר אל אהרון ואמרת אליו. וידבר השם משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו. אם אדם זוכה להדליק, להאיר את החושים האלה, שמן זית זך, זה סוד המוחין. ממש צריך חזק חזק. אותו דבר היה בזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי הוא שביעי קודש. מה שבת השם קודש? אז רבי שמעון בר יוחאי שבת השם קודש. שבעהם מעייני השם. כל השאר החברים הם שבעה קני המנורה. והם מאירים לכל העולם כולו. וככה גם אנחנו מקדשים את עצמנו, העיקר זה הפה. כשאדם לומד תורה, גם מזהר לא להפסיק באמצע הלימוד שלו בדברים בטלים. איך אמרו רבותינו? הקוטפים, זה מסכת חגיגה. הקוטפים מלוח הנסיח, שורש רתמים לחמם. מי שקוטף, כלומר מפסיק באמצע שני לוחות הברית מהתורה, הנסיח, הנסיחה בטלה, שורש רתמים לחמם, אוי ואבוי. זה שורש של גחלי רתמים, השם יצילנו. זה צריך הכל לעשות חזק חזק. וגם צריך שהאדם, איך הוא, הילדים שלו רואים אותו, איך הוא מתקדש, איך הוא מקדש את עצמו, איך הוא לומד תורה. אין מודים ממנו.
כי הנרות הללו קודש, היה אומר ראש הישיבה, רבי דצד כאן עליו השלום, הנרות הללו קודש זה הילדים שלנו. איך אדם יחנך אותם, ישמור אותם. עכשיו זה קיץ, איפה יצאו, איפה ילכו? קח אותם לבתי מלון, איפה ייקח אותם? צריך לקדש אותם. הנרות הללו קודש. נשמור אותם. נלכו ברחובות. הכל בעדינות, בחוכמת חיים. יאהיב עליהם את התורה, יושב איתם בשבת. תן להם דברי תורה. איזה סיפורים, איזה מעשיות, ככה. להלהיב אותם, להלהיב אותם, להגיד להם דברים שהם אוהבים. וגם להכין להם מאכלות, חוכשי סבזי, משהו, מאכלות שהם אוהבים. או קובה, מה שהם אוהבים. העיקר להכין להם דברים טובים. שהם ידבקו לכיסאות בבית. אבא אומר להם דברים, הם ישמחו. כי אי אפשר לדעת מה הולך עם הילדים שלנו. אי אפשר לדעת. אדם משתדל, אבל לפעמים פתאום הוא מוצא שהילד הוא לא שם לב, אבל הילד לא בדיוק משדר איתו ביחד. לכן צריך הזה בחיות, תפילות לקדוש ברוך הוא, שגם הם ילכו בדרך התורה. לא רק אנחנו. אנחנו צריכים ללמוד תורה. ברגע שאנחנו ללמוד תורה, אז הם יראו אותנו, הם גם ילמדו. בטח. אבל זה צריך. אגיד לכם מה ששמעתי. עכשיו מעשה נורא. בפי אחד המגידים, אני לא זוכר מי זה, אבל סיפר לי את זה רבי יצחק כהן. אז הוא אמר לי דבר פלא. הוא אומר, הייתה בחורה מבית יעקב, צדקת, הגיעה לגיל 18, עשו להם הולדת. אומרת להורים שלה, אני מצטערת להגיד לכם, אבל אני רק מכבדת אתכם, אבל אני לא איתכם. אני לא דתייה. לא, לא הולך לי, אני לא, לא מתחברת לזה. לא, ו... אבא שלי הבוכה, מה קרה לך? מה? אומרת, זה לא עכשיו, אבא. זה הרבה זמן. לא רוצה לצייר אותך. לא זה, אבל תשמע. זה לא אני. אני כבר קניתי לי כרטיס. אני רוצה לנסוע קצת להודו. ואני הולכת, וזה, איזה צער היה לאבא שלה. בוכה, בוכה, מתחנן. אבל מה הוא יעשה? לא, כבר לא בידה. היא לקחה את הרגליים שלה. קיצור דבר, נסעה להודו. מה היא תעשה? הלכה לשם, הגיעה. בקיצור, חצי שנה הלכה לכל מיני בר מינן, מקומות. חשבה, פה תמצא מנוחה, פה תמצא בעבודה זרה הזאת, במסגד הזה, בתפלה הזה. אוי ואבוי. אחרי איזה חצי שנה, רואה את חברה שלה. מהשכונה גם היא ירדה. אומרת, מאוד הצטערתי מה ששמעתי על אבא שלך. אומר, מה שמעת על אבא שלי? מה, לא שמע? לא, אני בכלל ניתקתי קשר. לא עשיתי כיפור, לא עשיתי ראש שנה, לא עשיתי כלום. לא, שבת, ניתקתי קשר איתם. אומר, אז אני אגיד לך בצער גדול, תדעי לך, אבא שלך, כששמע מה שעשית ונסעת להודו, דיבר איתך ולא שמעת, היה בוכה יומה ולילה. אבל אחרי כל זה, קיבל אירוע מוחי, אחרי האירוע מוחי, שבק חיים, ועזב, היא התחילה לבכות. איך אני גרמתי לאבא שלי דבר כזה? יומיים שלוש בוכה. סוף סוף נשמה יהודית. בוכה, בוכה. בסוף, אומרת, אין דבר כזה. היא לקחת כרטיס נוסעת בחזרה לבית. ההורים לירושלים. קודם כל באה לירושלים. באה לכותל המערבי. עם כל הפקלה שלה, כל החבילה. באה לכותל המערבי, היה קר. התחילה שמה לבכות, אבונו שלך, תמחה לי. מה גרמתי? לאבא, איך עשית דבר כזה? היא בוכה. איזה בוכה? ועוד בוכה? מה היא תעשה? ובוכה. כתבה פתק. והיא שמה בכותל בשביל שהשם ימחל לה על מה שעשתה לאבא שלה. והפתק היה עף. היה רוח. היה עף לה. עוד פעם הרימה, שמה. כמל פעם שמה, עוד הפעם שמה בסוף. חיפשה איזה מקום, היה בין עזרת גברים לעזרת נשים, איזה חריץ טוב בפנים, מכיר? הלכה שמה, שמה את זה בפנים, אבל בינתיים נפל פתק.
התחילה לבכות, אומרת, מה זה אומר הפתק הזה? פותחת את הפתק הזה, מכירה את אבא שלה, כותב ריבונו של עולם, תעזור לי, שולמית בת עמליה, מה, היא רואה את השם שלה, אבא שלה בסוף נודע לה, שאבא שלה כל יום היה בא לכותל בוכה, ואיך הוא, אבא שלה מתפלל פלא פלאות, ואז היא חזרה בתשובה, תראה איך נראה תהילות, כשאדם, התפילות של אבא בסוף לא הלכו לריקה, היא עושה, והיא עשתה, ואז הכל, היום היא מחותנת, היא תמיד חכם, והכל הולך במישורין, אבל זה פלא, איך אנחנו צריכים לעשות, ללמוד, ולהתנהג בדרך השם עם קדושה, כדי שהילדים יראו, מה זה נר דולק? נר דולק זה גמטריה שכינה, כשמחור אומר, נרחם בידי, נרי בידכם ונרחם בידי. נרי בידכם זה התורה, כי נר מצוות התורה אור, זה בידכם. נרחם בידי, הנשמה שלכם ביד שלי. אם אתם משמרים את נרי, אני משמר את נרחם. אתם לא תשמרו את נרי, לא משמר את נרחם. זה צריך חזק להתקדש ולשמור את עצמנו. עכשיו לאחר שקיבלנו את התורה, להתמיד בה, ללכת בה. לא אמרו רבותינו, הרוצה להחכים, ידרים. הרוצה להעשיר, יצפין. למה? מנורה, אדם שעומד במזרע, הפנים שלו למזרע, המנורה לצד ימינו, מנורה בדרום, והשולחן לשמאלו. שולחן זה פרנסה. אז מי שרוצה להחכים, ידרים. נלך למנורה, זה העיקר, העיקר זה התורה, השאר זה עושר של שקר, אדם צריך פרנסה, אבל היא תבוא לבד, אתה תלך בדרך השם ונתתי גשמי, הכל הגשמי תבוא, נעשה רצון אבינו שבשמיים, זה ביד הקדוש ברוך הוא, אבל אם אדם עושה באמת רצון השם, הכל יסתדר לו, איך כתוב? איך אנחנו אומרים בשיר השירים, אומר, בן ישחי אומר את זה, שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני. אומר, המנורה זה בימין, אבל השולחן זה בשמאל, זה בצפון. לכן אומר, שמאלו תחת ראשי. השמאל, שזה הפרנסה, יהיה תחת הראש. זה כמו קרית, אומר בן ישחי, שתחת הראש. פתאום נשמטת, הולכת, באה, כן יש, לא יש. אבל בימינו זה המנורה בדרום, תחבקני! לא תעזוב! תחבק! אותי יום יום ישברון, איזה שוערי תורה, איזה אהבה לתורה. ככה צריך, ככה צריך. זה, איך כתוב, צריך שתהיה שלהבת, עולה מאליה, נתלהב מעבודת השם. הנר האמצעי זה התורה, נוטים אליו כל הנרות. ושמחת בכל הטוב, אומר אור החיים הקדוש, אין טוב אל התורה. אומר, אם אנשים היו, אם אנחנו היינו מרגישים מתיקות התורה, היינו משתגעים אחריה. לא יחשב לנו כסף וזהב למאומה. כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. זה לא פשוט. הלו, כבר התנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה שמיים וארץ. יום השישי, אם עם ישראל מקבלים חמישה חומשי תורה, את כל התורה עליהם, יש, העולם מתקיים, לא, אין עולם. יום השישי, הכל תלויים ביום השישי. זה בא בסיוון. אם מקבלים את התורה מוטב, ואם לא הופך את העולם לטוב ובו. ולכן התורה, זה נשמת כל העולמות, גם של העינונים וגם של התחתונים. פלא פלאות, כל עיקר חיות והכוח של כל העולמות, בעליונים ובתחתונים, וגם העולם הזה, זה הכל על ידי התורה. היה אומר לנו מורנו חם בציונים, אדם, יגידו לו שהוא הציל נפש מישראל. הציל איזה נשמה. לא ישמח? מה זה? בזכותו בן אדם הזה חי. הביא ילדים, הכל בזכותו. כל שכן, אם אדם הציל,
קבוצה של אנשים. צריך לדעת, כשאדם לומד תורה, הוא מציל את כל העולם. העולם נמצא בזכותו. אדם לא יכול לדעת. אם לא בריתי יום ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הלא מה עשה חזקיהו המלך? חזקיהו המלך היה מלך צדיק. שם ביטחונו בקדוש ברוך הוא, לא בצבא, לא בנשק, לא בתחמושת. אתם יודעים מה שהיה חזקיהו המלך? היה רואה תמיד חכם, בן תורה, שמח אותו, מנשק אותו, מחבק אותו. חזקיהו היה מלך ישראל, היה ראוי להיות משיח. הוא היה משיח. חזקיהו. רואה תמיד חכם, אומר, זה מחזיק את כל העולם. היה לוקח אותו, מחבק אותו, מנשק אותו. אז היה צער גדול לעם ישראל, סנחריב, היה מלך רשע, בא בצער על ירושלים, אין יוצא ואין בא. אין אוכל, אין אוכל. היו נותנים לחם במידה, מים במסורה. כמו שהיה פה בירושלים לפני עשרות שנים. השמן היה יקר, היה תקציב. אומר להם, חזקיהו המלך, אני רוצה לשמוע שמן יקר. קודם כל, בתי כנסיות, בתי מדרשות. לא לוותר על שמן, שיהיה חשמל. אני רוצה חשמל בתי כנסיות, בתי מדרשות. זה, אמרו לו, אבל יש תקציב של צבא, הצבא, צועל, אנחנו חייבים לעשות. אומר, מה, כן, תגידו לי, מה, כמה התקציב שנתתם לצבא? אומר, 10 מיליארד. יש 10 מיליארד? כל זה ללומדי תורה. לא רוצה צבא, בשום אופן בעולם. אני רוצה ללומדי תורה. זה הצבא. מי ניצח? חזקיהו המלך. חזקיהו המלך! אמר לו רב שקה, הוא היה יהודי מומר, היה שר הצבא של סנחריב. אומר לו, מה אתה עושה, חזקיהו? במי אתה בוטח? יש פה צבא כחול הים. סנחריב זה לא תינוק. אתה מתה מעט, עשינו מדרגות, נראות מה יש פה. סתם הבאנו כל כך חיילים, רק 185 ראשי דיוויזיות, מפקדים, מיליונים חיילים יש פה. מה אתה עושה? במי אתה בוטח? מה אתה חושב לעצמך? אמר, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, בתורה הקדושה. אדוני, פה לומדים תורה. היה ערב פסח. אמרו לחזקיהו, מה נעשה עכשיו? אמר להם, כמו כל שנה. תקריבו קורבנות. ליל הפסח, תעשו שמח. כל אחד יקריב קורבן פסח, תביאו תלי הבית. צלי אש. על מצות ומלורים יוכלו, כמו שאנחנו עושים. כל שנה, בשמחה, טרני, כולם לשיר, לזמר, כל הלילה לספר ביציאת מצרים, לא לפחד. וכבר סנחריב חונה, ראה את זה רב שקה, השתגע, אומר, מה זה? איך אלה, אין להם כלום, אין להם שום פחד, שום פחד. אומר לו, שמע, סנחריב, יש להם זכות היום. אולי חס ושלום לא נצליח עליהם. לכן, אל תגיש אותם למלחמה היום. חכה עוד יום אחד. תן לחיים לישון. עוד יום אחד, נצא עליהם. אמרנו, סנחריב, בסדר, עוד יום. הם ישנו בלילה, ואז נהיה מה שרוצה חזקיהו המלך. הקדוש ברוך הוא, אומר לשר הזה, שהוא מבשל את הפירות, הוא אומר לו דחילק, בדרכך לבשל את הפירות, טבחום, תבשל להם את המעיים שלהם בפנים, את הריאות, את כל הבטנם, בפנים אבל, מבפנים, לא בחוץ, מבפנים. למה אומר רבי נשחי, שיראו כמה חיילים היו, איך ידעו את הנס הגדול? כולם יישארו ככה, שלמים. וכך היה. כולם התבשלו בפנים. אוי ואבוי מה שהיה להם.
כולם בבוקר קמים, כולם פגרים מתים, חוץ משישה. מי הם? נער ספרם, אומר המדרש. סנחריב ועוד שישה חיילים. הוא ברח כל עוד נפשו בו, ועדיין הוא מחזיק בעבודה זרה שלו. היה לו עץ מטבעת נועה, נקרא נסרוך, אלוהיו. אמר, אם הוא ינצל מהרוטפים, יסבח, אומר לנסרוך, יסבח לו את שני הילדים שלו. היה לו שני בניו, אדר מלך ושר עצר. יסבח אותם, הם שמעו את זה. אמרו לו, קודם כל נשחט אותך, דבר ראשון. וישחטו אותו לעזאזה. כן יובידו כל דבר חשם, זהו. חזקיהו ראה אותם ישנים, איזה מיליארדים. הוא אומר, זה וחובל עוד מפני שמן. חובל עולו של סנחריב, פני שלמנו של חזקיהו המלך. יש דבר כזה, זה התורה. הלו, אתם יודעים מה אמר האדמור מקולזנבורג, רבי יקותיאל אלברשטיין, עליו השלום. הוא אומר, הלו כתוב, בעוונות של עם ישראל ישנה חומה של ברזל, שהיא בינינו לבין אבינו שבשמיים. מה זה מסך של ברזל? אז הוא היה אומר, הכוונה, שעם ישראל סומכים על הברזל. מה זה הברזל? זה הצבא. חושבים שהם, שהצבא הוא מציל. צריך לתת להם כבוד גדול, אני לא אומר. הם מוסרים נפש בשביל עם ישראל, קדושה וטהרה. אין כמו זה. אבל צריך לדעת, האמת, התורה מנצחת. אין כוחי ועוצם ידי. יש רק הוא. ברור שאמר, ראינו מה היה בשמחת תורה. איפה צבא, איפה בבא, איפה עכשיו גם כן רואים. זה כבר לא הולך בכוחי ועוצם ידי. אם עם ישראל עוסקים בתורה, בוטחים רק בהשם יתברך, אין לדאוג כלל. התורה הגונה מגנה והצולה מצלה. הבוטח בהשם, חסד סובן. איך אמרו? אשור לא ישיענו. הסוס נרכב. לא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. לא נאמר כיפת ברזל או מחיצת ברזל תציל אותנו. אין דבר כזה. זה הכל התורה. זה ברור כשמש. אין. יש לומדי תורה, הכל ניצל. גם אלה היום החיילים, כולם לומדי תורה אלה. כולם יושבים ועוסקים בתורה הקדושה. איזה נשמות טהורות. איזה נשמות טובות. באיזה חשק. מוסרים את עצמם לכבוד השם יתברך. כואב הלב. צריך להבין שאין פה כוחי ועוצם ידי. הם, החיילים שלנו, הם מבינים. גם המפקדים הזוטרים הם מבינים, אבל למעלה האלה הראשים לא מבינים, אין שכל, איפה הם נמצאים? צריך לדעת, העיקר זה התורה. אין פה כוחי ועוצם ידי, אין העיקר. כל הכוח לא אמר לו רבי עקיבא לפפוס בן יהודה, איך היה? פעם גזרה המלכות הראשה שלה, עסקו בתורה, ראה אותו פפוס. אמר לו, אתה מקיד קהילות ברבים, אתה לא מפחד? אתה לא מפחד, רבי עקיבא. אמר לו, יש פשע לך משה, למה הדבר דומה? לשועל שהיה מעליך על, הר, על גבי הנהר, ראה דגים, מתקבצים. אמר להם, למה אתם בורחים? מה קרה? אמרו לו, מה? בני רשתות, מביאים עלינו בני אדם רשתות. בים, רוצים לצוד אותנו. אמר להם השועל, פיקח שבחיות, אתם רוצים? בואו איתי, אני אחבא אתכם בנקיקי הסדעים. אמרו לו, טיפש! אתה פיקח, אתה רמטכ"ל? אתה טיפש! במקום חיותינו אנחנו מפחדים. אתה רוצה לקחת אותנו לנקיקי הסדעים? איפה אנחנו חיים מפחדים? אין אפשר לחיות בנקיקי הסדעים. צריך מים! אין מים, אין התורה. איפה אתה רוצה שנחיה? במים. המים זה התורה. אומר לו אותו דבר, כי היו חייך ואורך ימיך. אפשר לחיות בלי תורה? תגיד לבן אדם, הוא צריך חמצן, תגיד לו, שען אין חמצן. תלך תעשה טיול.
וזה בלי חמצן, אי אפשר בלי חמצן. אין. איך אמר דוד המלך, מלאך המוות לא יכול להזיק למי שלומד תורה. לא הגמרא מספר את דוד המלך. עכשיו היה רות. לא היה דוד המלך שאמר, ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הודיע לי קיצי. מידת המים היי. תגידי מתי הוא ייפטר מן העולם. אמר לו, גזירה היא מנפן היי. אין, אני מודיע קיצו של אדם. אמר לו, טוב, ריבונו של עולם, אתה לא מודיע קיצו של אדם, תגידי איזה יום יהיה. אמר לו, יום שבת. כל שבת, כל שבת. היה יושב דוד המלך ועוסק בתורה. למה? המוות לא שולט על אדם שעוסק בתורה. לא שולט. לא היה רבה בר נחמני, לא היה יכול מלאך המוות להתקרב אליו. פלא פלאות. גמרא אומרת, תלמידי חכמים כל זמן שמזקינים, דעתם מתוספת עליהם. אלה שלא לומדים תורה, מה יעשו? שהם נהיים זקנים. יגדל זבובים, יספור מכוניות, אוי ואבוי! זה בושה וחרפה. מה יעשה? תראה, תלמידי חכמים, איך הם שמחים? עוד מסכת ועוד מסכת, והוא מסודר בלימוד שלו, איך הוא קם כל בוקר, איך הוא טובל, איך הוא הולך להתפנן, איך הוא הולך ללמוד, איך הוא שמח בלימוד, והוא חוזר, והוא חוזר, ועוד הלכה, ועוד חלק בשולחן ערוך. רפואות היא לשוריך ושיקוי לעצמותיך. יש לו שמחת חיים. תורה מחיה, תורה מרפא. נותת חיים לעושה. יש אדם יכול לחיות בלי תורה? אין דבר כזה. לא סתם הקדוש ברוך הוא נתן לנו התורה הקדושה. לא סתם. נדבק, נדבק בתורה הקדושה, כי היא חיינו ואורך ימינו. זה העיקר. יש בגמרא בנדרים דבר פלא פלאות, פלא פלאות, פלא מופלא. בנדרים נונף, זה יפה לפתוח שם לראות. רבנו הקדוש חיתן את הבן שלו. אתה יודע מה זה? היה נשיא ישראל ביהודה הנשיא, בנו הקדוש. כל עם ישראל בא. בכפרה היה בתחן גדול, ותמיד חכם משכבו ומעלה. רבנו הקדוש לא שם לב, האחראים לא שמו לב להזמין את בר כפרה. טוב. בסוף קראו לו לבוא, אבל הוא בא, אומר, אני תראה לכם מה אני אעשה עכשיו. איך עשו לי דבר כזה אני? אני רוצה לזכות להיות אצל נשיא ישראל. אמר להם, בוא אני אראה לכם איך אני מרקיד, רוקד לפני רבנו הקדוש ביום החתונה. אתם יודעים שמה זה היה, מה זה? הכשירו שטח של נשים, שטח לגברים. מה זה קהל? עם ישראל. מי לא יבוא? מה זה מאכלים? מה זה ינות? מפעל רק של שם היא רק חד פעמי. אבל זה כמו חרס, זה לא דברים פשוטים שם. רק מפעל לשולחנות, כיסאות, מה לא, מה לא. משהו לא רגיל. איזה מאכלים, איזה דברים. בא בר כפרה, רואה את רבנו הקדוש, אומר לו, עוד הרב, יודע מה זה תועבה? חושב, אומר לו, לא. אומר, אתה רוצה שאני אסביר? כן, היה כל כך רוצה ללמוד, רבנו הקדוש. אכפת לו מכל מילה בתורה. אומר לו, לא אסביר לך, אלא אם כן. תקרא לרבנית שלך. שתבוא לפה, תמזוג לך כוס יין, תשתה את היין, ותרקוד לי, אני אפרש לך. רבנו הקדוש ברוב אהבתו לתורה, זה לא אני אומר לכם סיפורי סבתא, זה גמרא, בנדרים נון א', מרוב אהבתו לתורה, יום חתונת בנו, כל עם ישראל בא לסמוך איתו, אהבתו לתורה, הלך קרא
לניצבת בת הדיין, אשתו. אמר לה, כבוד הרבנית, פלאי, מה קראו לה? בואי, בואי. כן, היא באה. אתה יודע מה זה לבוא? מוזקת לו כוס יין, ורבנו הקדוש ניסי ישראל שותה את זה, מתבזה. רוקד, רוקד, רוקד. בר כפרה הסביר לו מה זה תועבה. תועה אתה בא, בר מינן. איזה? ככה נתן לו תורה. ועוד פעם עשה לו את זה. פעמיים הרקיד אותו. למה? זה אהבה של התורה. היה יודע בר כפרה מה זה רבנו הקדוש. מה זה כל מילה. רבנו הקדוש היה מיליונר, הוא לא היה סתם איזה אחד. איזה אחד. לא, רבנו הקדוש, הוא... היה עשיר גדול. לא היה מעניין אותו שום דבר. כשנפטר הרים 10 אצבעותיו ואומר, לא נהניתי מהעולם הזה ולא כאצבע קטנה. איפה יש דבר כזה? איפה? יש דברים כאלה בעולם? אין דברים כאלה. זה פלא פלאות, איך שאדם צריך לאהוב את השם יתברך. נרוץ, נרוץ לכבוד השם, נרוץ! פלא פלאות. וצריך לדעת, אדם שמשתדל, ידע לו, לא ידח, ממנו נידח, אין. לא, אפילו נשמה אחת לא תזוז. היה... האדמור מפיטרסבורג באשדוד. יום אחד היה צריך לנסוע לאיזה מקום רחוק עם כמה תלמידים שלו, לאיזה ידיד גדול, היה חייב לנסוע. לקחו מטוס, באמצע הדרך קרה איזה בעיה. במטוס היה בעיה. היו חייבים לרדת נחיתת אונס. המטוס ירד, תשמעו, משהו פלא פלאות. הרב רואה שיהיה מאוחר על המנחה, עד שהוא יגיע, עכשיו, עד שיבוא מטוס ויקח אותם לניו יורק. המטוס בדרך, אבל יהיה מאוחר למנחה. אמר להם, בוא נצא, הם היו 7 או 8. אמר, בוא נצא לקחת פה עוד 2. כולם גויים. היו אחד עובד על המרגיזה, תחו לדבר איתו בעברית, הוא עונה. אתה יכול להשאיר לנו מנחה? זה שמע את זה, תעלף. נפל והתעלף. לא ראו דבר כזה, מה קרה? בואי, נתנו לו מים, יחיו אותו, צריך רופא. אמר להם, אני רוצה להגיד לכם דבר. מה היה איתי? הוא אומר, אני... משפחה חסידית מבור פארק. ירד מדרכי התורה, מדחי אל דחי, התרחק מהיהדות, הוא לא יודע כבר מה זה יהודי. אומר, בלילה, היה לו אבא, כל היום לומד תורה. חינך אותו על התורה. הוא לא יודע מה קרה לו. אומר, אתמול בלילה בא אבא שלו בחלום, אומר לו, מחר זה היוצאית. נתנו לי בגלל הלימוד תורה והכל שאני אבוא אליך. אני זקוק לקדיש שלך. תחזור בבקשה, בתשובה. תעמוד לפני העמוד, תתפלל. אני צריך אותך. אומר לו, אבא, איפה אני נמצא? איפה אני נמצא? בשעות תחתית, בחלום, אומר לו. שעות תחתית, למה אתה עמוק? מה אתה רוצה שאני אעשה? איפה אני אבוא? אמר לו, לא. תבוא. אמר לו, אתה יודע מה? אם אני אביא לך מניין, אתה תעשה? אומר, כן. והנה! אתם 8. ואני 9, יש לי חבר פה. גם כן, נהיה כמו גוי. יהודי, נביא אותו, נצרף למניין, אבל בתנאי, אני עושה תשובה, אני אעמוד לפני העמוד. אמר לו הרב, בבקשה, תעשה תשובה, אתה תהיה חזן. הוא יודע להיות חזן. משפחה חסידית, הוא גדל בתורה. וכך היה.
היה חזן, וואו, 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 וואו. לקח אותו הרבי איתו, אמר לו, עכשיו אתה תהיה מהחסדים שלי. לקח אותו איתו, ותראה, מה זה? החזיר אותו בתשובה. איך בן אדם, מה יכול להיות? מה אדם יכול להיות? יש דברים כאלה בעולם, שאדם יכול להתחזק, ללכת בדרכי השם, להתחזק הלאה והלאה, להידבק בתורה. ולכן זה אלמון שבעה, אלמון יאירו שבעת הנרות. באלה פלאות, לכן צריך חזק. העיקר הגדול, כמו שדיברנו, שאדם יהיה דוגמה אישית, אישית לילדים שלו. ובכל זאת, בואו נראה את הזוהר, מה שהוא אומר, זה דבר מאוד חזק הזוהר. מה זה התורה הקדושה? וידבר אדוני אל משה אל אמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהענותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. רבי יהודה פתח והוא כחתן יוצא מחופתו, ירוץ כגיבור לרוץ אורח. זכה חונה כהון ישראל, דקודשה בריך הוא יתראה בהון, ויאב לא נורא את הדקשות, אילנה דחיה, שם ישראל. שהקדוש ברוך הוא בחר בנו, בחר בהם, נתן לנו תורת אמת, סוד עץ החיים, ואכל וחי לעולם, אומר, אילנה דחיה, שרוצה לאחוז בעץ החיים, זה התורה, אומר הזוהר. דבי אחיד ברנש חיים לעלמה, וחיים לעלמה דעתי, על ידי ירוש האדם, חיים בעולם הזה, חיים בעולם הבא, כל מן להשתדל באורייתא ואחיד באיד לחיים, כל מי שמתשתדל בתורה ועוסק בה, יש לו חיים. כל מן לשביק מיני דאורייתא, בהתפרש מאורייתא, מי שעוזב דברי תורה, שוכח אותה, כאילו נפרש מהחיים של התורה, איפה? וכל מילוי חיים, הדר דכתיב, כי חיים הן למוצאיהם, כתיב, רפו אותי לשוריך, ושכחו, התורה מרפא את הבן אדם. בי שמעון עבר, והידה הוא ברנש, דאמר דאורייתא, אתה לאחזר הסיפורים בעלמה, מילים דאדיות. למה חושב שהתורה מספרת סיפורים? אפילו זמנה, דה, ענן יחלין מעבד אורייתא, מבינים דאדיותיהם, בשבחה יותר מכולו. הוא אומר, כל התורה כולה, כל התורה כולה, יש מאחורי התיות סודות עליונים. זה רק לבוש. זה לבוש, אבל בפנים יש סודות גדולים. אדם, אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. מה, אתה מסתכל בלבוש? או בגוף? העיקר זה הנשמה. הנשמה בפנים. זה הכוח הרוחני של התורה. לא להסתכל רק פלא פלאות. העיקר זה החשק הגדול בתורה. ובדיוק עכשיו אתם רואים המנורה. יש למנצח בצורת המנורה. אתם יודעים שדוד המלך שהיה יוצא למלחמה היה לו טס של זהב ומצויר הזה למנצח בצורת המנורה, תמיד שיוצא למנחמה היה קורא אותו. יש בדברי המקובלים שאדם שבשעת מנחמה הוא איזה צרה, כל יום צריך לקרוא שלוש פעמים לדוד השם אורי וישעי ממהרה, כל יום שלוש פעמים, ואחרי זה שלוש פעמים לנצח בצורת המנורה, ואחרי זה מזמור לדוד השם רועי לארצך, כל יום. שימו לב, זה הדבר מציל אותו ואת עם ישראל מכל צרה וצוקה. אנחנו פה כל זמן שהיה את הקורונה, כל יום
פותחים את האחד, עושים את הסדר הזה. שלוש פעמים לדבד את שם עולי, יש לנו חובכת על זה, תכנו לקחת. ושלוש פעמים נמצח בצורת המנורה, ומזמור לדבד את שם עולי, וגם הוספנו עוד כמה דברים. אבל כל יום, גם עכשיו, מיום שמחת תורה, שקרה את הדבר הזה, המלחמה, כל יום, כל יום. רק בשבת, אני אומר, קרבו גויים לשמוע זה, שהיינו ילדים, פה, היו אומרים את זה, הרב שרבי נותן את זה, היה אז בזמנו, היה הרב של מקסיקו, רבי מרדכי עטיה, היה פה נמצא עם הרב שרבי, היה בלימוד קבלה, היה קורא את זה, עד עכשיו המילים שלו מהדהדים לנו במוח, את הפסוקים האלה של קרבו גויים לשמוע. כל, זה היה מהדהד בזמן מלחמת יום הכיפורים, ששת הימים, זה היה המזמור החזק. אין יום שהרב שרבי לא יעשה סליחות. אין יום! נותן הילדים, נותן שופרות. היה, מה לא בוכים? מה זה צליחות? מה זה? צריך לעשות המצב של עם ישראל, תורה, בתפילה. אין דבר כזה שאדם יעביר את הזמן כך. זה תפילה, כל יום. תענן הקדוש ברוך הוא על המצב. וצריך ללמוד תורה. אין בלי תורה, היה חכם מדפתי עליו השלום, בזמן מלחמת העולם הראשונה. בשנת ותרעד הארץ. תרעד. היה עושה תפילות, בחיות, אמרו לו מן השמיים, יפה מאוד התפילות, אבל גם תלמד. תלמד סודות התורה. זה גם יבטל. עם התפילות, אנחנו סודות לא יודעים, אבל נראה זוהר הקדוש. כל יום זוהר הקדוש. זה אחד הדברים שמצידים את עם ישראל חזק. ואף אחד לא יבטל כל יום פתאום הקטורת. כל יום! יצרות גדולות. אדם יבטל את זה, הלא כתוב בזוהר, אם אנשים היו יודעים מעלת הקטורת, היו שמים אותה כתר על ראשם. לא לעזוב את זה. לא לעזוב. שאדם גם אומר בפוקר פרשת העקדה, יגיד אותה בתחיל ורחימו. גם אם יכול כל יום מעשה הקורבנות. אולי זה קשה, אז פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע. יש חוברת של הישיבה. כל מעשה הקורבנות. עכשיו הוצאת ונצא מבואר. כל מילה ומילה, שאדם ידע את הקורבנות טוב טוב. יש הקדמה לכל קורבן, שאדם ידע. וזה מאוד קל. חיים מקריבים את הקורבן. וזה גם כן אחד הדברים שמחפרים על עם ישראל. כל כך שזה חשוב. עכשיו אני על הקטורת. זוהר, שער הכוונות, משהו כותב על זה, והזוהר. על מעלת הקטורת. והביאור של הקטורת. וביאור רהות על הקטורת. וביאור חכם. וקבליסט, צריך כל זה שאדם יהיה לו נגד עיניו. מה? יש נשק מיוחד. זה הנשק. איך אנחנו, עם ישראל ישרוד? שלא יקום חס ושלום. חס ושלום כמו איזה שואה שיבואו מכל הצדדים. שם יצילנו. שהשם ייקח להם את השכל. ירים מזלם של עם ישראל למעלה. זה הדבר. כובדי, אין מה לדבר. הלימוד התורה, זה אין כמו זה. קודם כל זה הלימוד התורה. זה הדבר שהכי מגן על עם ישראל. אבל צריך גם תפילה. שאדם יהיה לו חשק על קיום המצוות. היו שמחים בכל מצווה שאדם יראה חביבות. לא היה, הגמרא אומרת, במסכת סוכה, מעשה ברבן גמליאל ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה, בעקיבא היו באים בספינה, לא היה לולב, רק לרבן גמליאל. כמה הוא קנה אותו? 1,000 זוז. לקח אותו רבן גמליאל, יצא בו, נתן אותו לרבי יהושע במתנה. נתן אותו לרבי עזר בן עזריה.
נתן אותו לו בעקיבה. אלף זוז קנו את הלולב. כמה מצוות חביבות. לא היה משה רבנו, חכם לוי כך מצוות, משה רבנו עזב כל הכסף והזהב, והלך ועסק בארונו של יוסף. איך מרים הנביאה, זה של פרשת השבוע. איך מרים הנביאה, פלא פלאות. יש, צריך לדעת כמה, איך אדם מחפש את המצוות. היה פה על ידינו במחנה יהודה רבי משה דברשווילי, הוא תלמיד של החפץ חיים, היה הזקן של החכמי יהודי גרוזיה, היה תלמיד ישיבה ברדין. אומר, פעם עשיתי משמר בכל הלילה בליל שישי. אומר, היה, עזבתי את בית המדרש בשעה מאוחרת, בחוץ היה סוער, היה שלג, אני רואה איזה דמות אדם שהולך ברחוב, מדי פעם מרים את הראש לעבר השמיים, משוטט כל הלילה. פתאום אני רואה מי זה, התקרבתי, להפתעתי אני רואה את החפץ חיים. אומר, שראה אותי גר בי בחומרה אמצע הלילה, למה אתה לא נמצא? לומד אצלו בישיבה, למה אתה לא בחדר? למה אתה לא יושן? איפה היה יושן? אצל אחותו של החפץ חיים. איך אתה לא יושן? אז הוא סיפר את זה לאחותו, אומר, תדע לך, אחי, חפץ חיים, שלוש ימים, כל הלילה מסתובב, כל הלילה, בשלג, נראות אולי יצליח לברך ברכת הלבנה. שלוש ימים בשלג, בשלג. היה זה מורה גלברג, הוא היה מוהל, אז הוא אמר לו, רב חיים קניאבסקי אומר, ביקש, אם אתה, יש לך הזדמנות, אולי תיתן לי למול גר צדק. אומר, למה? אני משתדל לברך את כל הברכות. יש ברכה למידת גרים, לא בירכתי אותה. אולי תעזור לי שאני אזכה פעם לברך אותה. להחליך גר צדק ככה את כנפי השכינה. והוא אמר לו שיבוא, הוא אומר, השמחה שהייתה לרב, ופעם אחת בחיים אני אומר את הברכה הזאת, פלא פלאות. כל שמחה שיש לאדם במצוות, להראות, אתה יודע שהילד רואה מה זה החפץ חיים מסתובב, תראה כמה, שלושה ימים בקור, בשלג, כל הלילה לא לישון. אולי הזדמנו לברך ברכת הלבנה. איזה אהבה לתורה, איזה אהבה למצוות, איזה חשק. נשתדל בכל ליבנו, בכל כוחנו, בכל מרצנו, נעבוד את השם יתברך. עכשיו יש לנו שעת מלחמות, חיילים נהרגים, אחים שלנו, בשר שלנו, איך ככה נעמוד מנגד? ואנחנו רואים את הדבר הזה ולא נבכה עליהם ולא נצפלל עליהם, ולא אכפת לנו, כל אחד יתחזק בלימוד התורה, כל אחד יתחזק בפיתום הכתורת, בזוהר הקדוש, בכל, כמו שאמרנו, תפילה כל יום, ג' פעמים לדוד השם הורי, ג' פעמים לנצח בצורת המנורה, ומזמור לדוד השם הוא ראי פעם אחת, ועוד איזה מזמורים שהוא יכון, ולזעוק, יגבידות להשם יתברך שרחם על עמו ישראל, רחם עלינו, יאמר די לצרותינו, צריך לעשות, כמה שאדם יכון. אני פה כשהיה איזה בעיות, אפילו יום שישי, אחרי צהריים היה אבא שלי,
לא עוזב, לא עוזב, איזה בחירות, איזה בחירות. הייתי מתפלא, גם ימים שישי אחרי צהריים, מה קרה לך? אומר לו, שמעת? איך תעזוב? פנה אל הקדוש ברוך הוא. ככה, כל יום היה לוקח ילדים, גם הרב שרעבי ככה, הרב שרעבי, מזה למד. לוקח ילדים, שלם להם כסף, לזעוק להשם. פה לא היה יום שאין ילדים זועקים. לא היה. מורבי ככה היה חזק, אין להם כוח. שתפילה אנחנו עצינים. צריך לזעוק להשם את בלך. שהשם אומר דלת צלותינו. בעזרת השם יהיה ישועה גדולה. אז בעזרת השם נקבל, אני ללמוד טוב תורה עכשיו אחרי מתן תורה, ללכת בדרכי השם, שמוכו יברך כל הקהל הקדוש, כל המאזינים, דרך הלוויין, דרך רדיו מורשת, דרך רדיו קול ברמה, דרך הערוץ 2000, וכל הערוצים שהם למיניהם, כדי על מברך אתכון, זכה אתכון, וישועה גדולה וחיים טובים, אורך ימים, דשנים, רעננים, בריאים ושמחים. וכן יהי רצון ונאמר אמן.